יומיים הכנה לקראת המשחק מחר מול כפר סבא. מה רמת המוכנות ומה צריך לעשות כדי להשיג נקודות? רמת המוכנות גבוהה, וכדי לנצח את המשחק נצטרך להביא, ללחוס את היריבה באגרסיביות ולהביא את האיכויות ההתקפיות שלנו. תודה רבה. כמה מאכזב היה הפסד ביום שני האחרון? מאכזב מאוד, אני חושב שאנחנו נגד כל קבוצה וכל משחק אנחנו באים לנצח, והיה לנו גם את ההזדמנויות ולא ניצרנו אותם. שני משחקים אחרונים לא הפקענו שערים. מחר מה לדעתך צריך לעשות כדי לחזור להפקיע? אני חושב שאנחנו צריכים יותר להתחדד, כי גם נגד מכבי תל אביב וגם נגד סכנין כן הגענו למצבים, וזה לא אומר שלא שיחקנו טוב. אני חושב שאנחנו צריכים לעבוד יותר סיומות כדי להתחדד, והמצבים יגיעו. תודה רבה.